מכירים את שלושה ה-R, reuse, reduce ו-recycle. זאת אומרת, שימוש חוזר, להפחית את הצריכה שלנו ומחזור. אוקיי, אמרתי, אנחנו צורכים יותר, אנחנו לא מתחשבים במשאבי הסביבה. אנחנו עושים כל כך הרבה רעש, אנחנו צורכים יותר גם לא רק בפלסטיק ובכלל, אלא גם מידיה. גם הסרטונים האלה שאני מעלה, זה כאילו אני עוד מוסיף כאן לזבל הדיגיטלי. באמת צריכים, לא יודע, אני נמצא בכל כך הרבה קבוצות, אני אפילו לא מסתכל מה כותבים שם, כי אני, האמת אני כן מסתכל, אבל אני כאן, אני מנהל את מתי שאני מסתכל ועל מה. אבל גם כל הקבוצות, שפע של קבוצות, הכי קל באמת זה להתנתק מהכל. להתנתק מהוואטסאפ, להתנתק מהאנשים. הנה, לחיות בטבע בקרוון. לעבור את הטרנספורמציה הזו באישי. אבל איך אנחנו, המין האנושי, עוברים את הטרנספורמציה הזו? הכי קל זה להתנתק. זה סוג של אדישות. ולא יודע, מי ששמע על אלי ויזל והספר שהוא כתב על האדישות היא מה שהביאה בעצם גם בין השאר חלק מהאחריות לשואה. אסור לנו להיות אדישים, לא לכל אותם מכחישי אקלים, לא לכל אותם חקיקות שפתאום מעלימים לנו את כל פחי המחזור. הכי קל זה לשתוק. אבל תזכרו באמת, אפשר לשנות, אפשר להשתנות, אפשר שיהיה טוב לכולם. אפשר זה קל, אה? אפשר. אני אשמח ש... נכון, מכירים את הצח"מ, צריך היה מוכרח פסיכולוגים, וואו, אל תשתמשו בהם. אף פעם אל תגיד. אני אשמח שיהיה טוב ש... אז... מי זה אני? מי ישמח? אז אני אשמח לשמוע מה לכם יש להגיד בקשר לאדישות הזו של באמת לשתוק, להימנע מהמדיה החברתית, להימנע לפעול, להימנע לקחת חלק. תחשבו כמה אנשים, ואני ביניהם, לא מצביעים. אני לא הצבעתי אולי איזה 20 שנה. מה זה אומר? אמנם אני בדרכים שלי פועל לעשיית השינוי, אבל אני לא מצביע, לא משתמש בזכויות שלי. מה זה אומר עלינו? כחברה. אנחנו כולנו תוצרים של החברה שלנו. אף אחד כאן הוא לא... כפי שהוא חושב מה שהוא עושה, עושה מה שהוא עושה, כי הוא החליט ככה. לא, אנחנו עושים הכל כדי להתאים את עצמנו לחברה, כדי למצוא חן, כדי שישמעו אותנו, יראו אותנו, נשם, זוכרים? המשמעות שלנו נגזרת מתוך מה שכאן ועכשיו. זהו. זהו, זה מה שיש לי להגיד לגבי החברה. ואיזה סוג של וידוי הסרטון הזה יוצא. מכירים גם את השאלה הזו, למה אתה לבד? למה אתה עדיין רווק? אז רווק או לא רווק, לבד, כמה מאיתנו מוצאים את עצמנו לבד? בין אם אתה רווק או נשוי, מבוגר או צעיר, אמרתי את השנים בכלל, או את הזמן, בכלל אני לא מודד בשנים, שעות או דקות, אלא באמת בשיעורים שלמדתי, כי זה הכל בראש. באנגלית אומרים, age is not a matter of... age is the matter of the mind. If you mind, you age. age is a matter of the mind, if you mind, you age. אני באמת מסתכל על זה לפי השיעורים שלמדתי. יש אנשים בני גם בני 20, שיש בהם
חוכמת חיים יותר מכל מי שפגשתי אי פעם. ובאמת, לסיכום של כל הסרטון הזה, אם אתם רוצים שיהיה לכם טוב, אז אחד, תפעלו לשם כך, כי אף אחד לא יעשה את זה בשבילכם. כמו שאומר המשפט התנ"כי של חז"ל, אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מי אני, ואם לא עכשיו אי מתי. אז באמת, הזמן הוא נצחי ואין סופי, העבר והעתיד הם כאן חלק מההווה. וכשאני בוחר להיות אהבה, כשאני בוחר להיות שמחה, כשאני בוחר להיות נתינה, הקשבה, קדושה, קדושה, תכבדו את עצמכם ותכבדו את הסביבה ואת החברים, וכן, תלמדו להגיד תודה וסליחה, אבל אל תשתמשו בזה בתור תירוץ כדי יאללה ביי, אוקיי? אין לי כוח. שמעתי אותך. תלמדו לתרגל הקשבה אמיתית, אוקיי? שזה לא רק דרך האוזניים, נכנס מאחת, יצא מהשנייה. באמת, תשתדלו לראות את הדברים דרך העיניים של האחר, ולא לחשוב מה אני עונה לו או לא עונה לו בזמן שהוא מדבר, ובאמת שיהיה אכפת לכם. כי מה שאנחנו צריכים יותר בחברה שלנו זה אכפתיות, סובלנות, אמפתיה, כבוד, במילים אחרות, אהבה. אהבת העצמי, תתרגלו אהבת העצמי, כי זה בסופו של דבר, הכל מתחיל באהבת העצמי. ולא משנה כמה רוע, או כמה טעויות, או כמה כעס, או כמה כאב היה בכם. תשחררו, ותשחררו, תיפתחו. המילה לשחרר היא כל כך, כולם משתמשים בה, אפשר להגיד להיפתח, פשוט תפתחו, תלחצו על המתג, תדליקו את האור, תפתחו עכשיו דלת, תיכנסו לחדר, כמו בסיפורי נרניה, תיכנסו לממלכת קסמים. אני לא אומר שתחיו באיזה פנטזיה שיצרתם לעצמכם, אבל תעשו הכל כדי שהעולם הזה בו שאנחנו חיים, הוא יהיה אותו עולם פנטסטי שכולנו היינו רוצים לחיות בו. אז זהו, אז תזכרו. אפשר לשנות, אפשר להשתנות, ואפשר שיהיה טוב יותר לכולם.